שלום לכולם. אז היום אנחנו נדבר על 3 הדברים שהורים עושים בטעות ולפעמים בלי תשומת לב, והדברים האלו צריכים וכדאי שישתנו אם אנחנו רוצים שהילדים שלנו יגדלו והם יצליחו והם יהיו עם מוטיבציה לעשות וליצור ולעשות. אז 3 הדברים, ובסוף יש גם בונוס. בואו נתחיל מהדבר הראשון. הדבר הראשון שהורים עושים זה בדרך כלל ההסתכלות הראשונית על העבודה, על התוצר שהילד מביא להם. זה יכול להיות ציור, פיסול, כל דבר אחר. אז מה קורה כשהילד מגיע אלינו? והוא מראה לנו את היצירה שלו. הוא מביא לנו אותו, אבא, תראה, אני הכנתי ככה וככה. ואנחנו בתור הורים, וראיתי גם לא מעט מורים ומדריכים שעושים את אותה טעות, שמה שאנחנו עושים זה פשוט, איזה יופי, נפלא, כל הכבוד, איזה יופי, איזה יצירה, ואפילו לפעמים עושים את זה בטון גבוה, ככה בהתלהבות. מה שקורה זה שאם אתם לא ספציפיים, ואתם לא נותנים לילד את תשומת הלב על הנקודות של העבודה שלו, אז בעצם הילד לא רואה את ההתלהבות באמת, הוא מרגיש שזה הכל כאילו אחיזת עיניים, ושזה סתם, אתם אומרים לו כל הכבוד, הוא יכול להביא לכם גם חסה וקישו ביד, והייתם אומרים איזה יופי, כל הכבוד, הילד היה אומר כאילו, מה, שבאתי איתה חסה? לא ככה עושים. מה כן עושים? כשהילד מגיע אליי עם יצירה מסוימת, אם אין לי את הזמן, באמת שאין לי את הזמן, אני חייב להגיד לו את הנקודה הזאת, הילד יבין. אנחנו חושבים שאם אנחנו לא נתייחס במיידי, אז הילד לא יבין. אבל ההתייחסות מצד שני הכרה, היא גם לא הכי טובה. אז מה כן עושים? אני ממש שמח שאתה מראה לי את זה. עוד דקה, אני מסיים את השיחת טלפון, אני מסיים להכין את הארוחה, אני מסיים את ההקלדה על המחשב, אני מסיים את הדבר הזה שיש לי, ואני אראה בדיוק את מה שעשית, ותספר לי על זה גם. הילד יוכל להמתין, ויראה לכם, ובעצם, מפה אנחנו מגיעים גם לטעות השנייה. הילד כבר המתין, הוא מוכן לבוא ולהראות לכם את העבודה שלו עכשיו, בהתלהבות. אתם מסתכלים על העבודה, אומרים, איזה יופי, עשית פה משהו. כן, ממש חמוד, החתול הזה, היצירה הזאת ככה. אתם בעצם לא מתעניינים בעצם העשייה שלו. מה הכוונה? כשהילד יוצר משהו, זה נמצא אצלו עמוק בתוך הדמיון שלו. זאת אומרת, הוא ראה סרט, הוא קרא ספר, הוא שיחק במשחק מחשב או משחק של הפלאפונים. הוא בעצם רואה את הדמות כבר מוכנה אצלו בראש. מה שעכשיו יש לו ביד, זה התוצרת האמיתית המוחשית של אותה דמות שהיה לו עד עכשיו, והוא רוצה להראות לכם, הנה, המחשתי פה, הדמות הזאת היא פה אצלי, מה שאני ראיתי עד עכשיו רק במחשב או בספר. ואז בעצם אתם מסתכלים, אתם אומרים איזה חתול חמוד. זה לא חתול חמוד, זה, במקרה הזה הבן שלי הכין את זה, זה, מי מזהה? נכון מאוד, זה הפנתר הוורוד. אז זה לא נראה בדיוק כמו הפנתר הוורוד, כי ילד קטן הכין את זה. אבל הילד רוצה פרטים. אז כשאתם מתלהבים, תתלהבו לפי פרטים. וואו, הזנב הזה מוצא מוצלח, ואיך עשית את האוזניים בדיוק בצורה משולשת כזאת. תתעניינו בצורת שאלה. זאת אומרת, אם הילד בא ואומר לכם, אם הילד בא ומראה לכם את היצירה, אל תבואו ותגידו, איזה יופי, יש פה, עשית פה פנים ממש חמודות, או ידיים מאוד חמודות. לא, תהיו מאוד על הנקודות. הנקודות שלקחו הרבה זמן לבן שלכם ליצור. זאת אומרת, אם הוא השקיע והוא עשה שפם, תשאלו אותו, וואו, איך עשית את השפם הדק והקטן הזה שיש פה? זה ממש נראה קשה. ולמה בחרת לעשות את העיניים בצבע הזה? תגידי, ועשית את האוזניים בצורת משולש, לא סתם איזה עיגול כזה, למה? ואז הוא יספר לכם על הדמות. הוא יכניס אתכם לעולם שלו, יכניס אתכם לדמיון שלו, הוא ישים לב שאכפת לכם. אז כשאתם מתלהבים ואתם מקשיבים, וזה לא מספיק, אתם צריכים גם לשים לב לפרטים שהילד שם לב אליהם. והדבר נוסף, הילד לא אוהב דברים מכוערים. הטעות השלישית זה שאנחנו חושבים שאם הילד הביא איזה צ'וקמוק, אז זה נחמד, כי בסך הכל ילד, מה זה משנה? זה ילד, הוא אוהב, הכל זה צ'וקמוק. כל יצירה, גם ציור וגם פיסול וכל דבר שעשה הוא קצת צ'וקמוק. לא, הילד לא רואה את זה ככה. מבחינת הילד הוא רוצה את הדבר הכי מושלם שאפשר לקבל. הוא רוצה את הדמות עצמה אם היה אפשר.
זאת אומרת, אנחנו יכולים להמחיש את זה על ידי זה שכשאנחנו הולכים לחנות, אנחנו לא ניקח את איזושהי בובה שהיא נראית ככה, ניקח איזה משהו חמוד, לפעמים גם צבעוני, אנחנו ניקח משהו עם עיניים כאלו עם הבעה, אנחנו ניקח דמות שהילד יאהב, כל הדברים הכי יפים הם לילדים, כל הדברים הכי צבעוניים, הכי שנראים אסתטיים, זה לילדים. אז איך אנחנו מצפים לזה שהיצירה שלו, שהיא צ'וקומוק, היא תעמוד באותו סטנדרט? הילד בהחלט לא מצפה לזה, הילד אומר לעצמו, אני עכשיו יוצר משהו. מה שחשוב זה הדמיון שלו. אם אתם תצליחו להנחות את זה שזה היצירה, עשית את הפנתר הוורוד, זה משהו כאילו נראה, מה הוא עושה? הוא אוכל, הוא שותה, הוא הולך, הוא מספר לכם, אבל לא אכפת לו מזה שזה צ'וקומוק. מה שכן אכפת לו, זה שאתם תשימו לב ליצירה שלו, ואתם תשימו לב לפרטים שלו. וכן, הוא רוצה שזה יהיה יפה. אז מה קורה בעצם כשהוא לא יוצא לו הדבר הכי מושלם? כי זה לא יכול לצאת הדבר הכי מושלם. וזה הבונוס שלנו. פה זה הטעות. ורוב ההורים נופלים בזה. אומרים, לא נורא. אז לא נורא, יהיה עוד פעם, תעשה משהו אחר, תיצור וזה. הילד לא רוצה. הילד מרגיש שאין לו כוח לעשות את זה עוד פעם. הילד מרגיש, אם נכשלתי פה, זהו זה, מה אני עכשיו אעשה דברים עוד פעם ועוד, בשביל מה? כאילו מה, אין לי את הכוח הזה. ופה אתם צריכים להיכנס בתור המנחים שלנו להצלחה. אתם באים ואומרים לו, שמע, יצא לך פה קצת צ'וקומוק, אני לא אשקר. אבל הצלחת לעשות את האוזניים בצורה כזאת יפה, ואת העיניים הדגשת בצורה כזאת יפה. אולי תנסה לעשות משהו דומה, עכשיו תעשה אותו בסיטואציה שונה. מה אתם עושים פה? אתם מדגישים לו את הדברים הטובים שהוא עשה. הוא ינסה לעשות, ותשאלו אותו, תגיד לי, אבל מה אתה אולי יכול לעשות קצת אחרת פה? בוא, אולי תתאמץ קצת על היד, אולי תתאמץ קצת על זה, עד שיצא לו יותר טוב. במילים אחרות, בלי ניסיון, בלי עשייה נוספת, בלי כל פעם לנסות עוד ועוד ועוד, אנחנו לא נשתפר, כמו בכל דבר. גם הילד צריך את זה. אבל אם לילד אין את הרוח לעשות את זה, אז זה לא ממש יצליח, הוא פשוט יזרוק את זה בצד וזהו. עוד פתרון, הוא להגיד לו, תשמע, אולי תשים את זה בצד, נעשה מזה מגנט. זה יהיה מגנט אצלנו. או שתביא את זה לאחד מהחברים, אולי אחד מהחברים יוצא את זה מתנה, אותו מגנט. הם לא יודעים כמה פעמים קרה לי שילדים לא אהבו את היצירה שלהם. ואני, מה שעשיתי זה את הדבר הבא, לא ניחמתי אותם, לא אמרתי להם, טוב, בואו נזרוק את זה לפח, נתחיל מחדש. לפעמים זה גם פתרון, אבל עשיתי דבר כזה. בדרך אגב, היצירה שלהם הייתה מהממת. דבר אחד שאני לקחתי לעצמי זה לא לשקר לילד, אלא פשוט להראות לו את מה שלפעמים הוא לא רואה. יש ילדים שהם מאוד מאוד פרפקציוניסטים, לא תאמינו. אז מה שאני עושה, אני לוקח את היצירה שלו, אני אומר, ראיתם את היצירה שלו? ראיתם? כל הילדים, ראיתם? מישהו רוצה אותה? הוא אמר שהוא לא אוהב אותה, הוא אמר שהוא לא רוצה אותה. מישהו רוצה את היצירה? אתם לא מבינים כמה פעמים ילדים אחרים אומרים, תביא לי, אני רוצה. ואז פתאום הילד בעצמו אומר, וואו, לא, זה שלי, הוא כאילו, לא, זה שלי. הילד מבין שבעצם, וואלה, כן עשיתי משהו טוב. אולי לא מושלם, אבל הרעיון הוא להתלהב יחד איתו. להראות לו שזה באמת הדרך לשלמות, זה לעשות עוד ועוד ועוד. אז בהצלחה לנו לכולנו. הרעיון הוא תמיד לזכור שאנחנו צריכים פשוט לנסות ולהתלהב ממה שכבר יש לנו. לא הצלחנו, נעשה עוד ועוד ועוד. בהצלחה.